יוטיוב, ואנחנו כאן במדריכון איך לעשות סרבר בקונטר סטרייק נייד, כמו שאתם רואים נמצא בנט גיימס, משחקי יריות. אנחנו נכנסים למולטיפלייר ובוחרים סרבר ראשי. אני תמיד הולך ל-USA, וכאן למעלה בפינה יש אוטו ג'וין, שזה יבחר סרבר לבד, והוסט גיים, שם אתם מקימים בעצמכם. כאן אתם בוחרים כמה אנשים יוכלו במקסימום להיות בסרבר שלכם. אני תמיד עושה הכי הרבה, וכמה זמן כל סיבוב. אני עושה 5 דקות. כאן יש לכם איזה סוג משחק זה. איזה טוב זה שיוסיפו שאפשר ככה לדבר עם שיתוף מסמכים. איזה טוב זה. נכון. יש שלב קלאסי, יש שזה יבחר לך אוטומטי, מפלצות, TDM ושוב מפלצות. אני הולך על קלאסי, וכאן יש לכם לבחור אזור, ואני בוחר בסיימונס האוס. עכשיו זה יטען את הסרבר. הנה, נכנס. עכשיו אתם בוחרים קונטר או טרוריסט, אבל לפני זה תלכו בהגדרה למעלה סרבר, ושם תעשו אם בא לכם נשק כמו קלצ'ניקוב או M16, גרנדה, זה אומר פצצה, ואם תוכלו להרוג אנשים דרך קירות. אתם יכולים גם למעלה לבחור אם אנשים יוכלו להצטרף אפילו אם יש 8 בטרוריסטים ורק 1 בקונטר. אני מעדיף שזה יישאר ככה. ועכשיו אתם נכנסים כאן, עכשיו אתם אמורים לחכות שאנשים ייכנסו, או שלבוא עם חברים שיכנסו לסרבר שלכם, ואז האנשים רגע, עכשיו בוא נדגים להם. כן, כמו עכשיו. דניאל, אני ב-USA, אסף מן. רגע, חכה. אני הטרוריסט, ועכשיו דניאל, מי שעושה איתי את הסרטון, ייכנס... תראי, הם לא מכירים אותי. אתה מדבר איתה בערוץ שלנו. שנעשה הדגמה. טוב, דניאל, שקט. דניאל במיינקראפט וכל השטויות האלה. טוב, הוא בקרוב ייכנס כדי שנראה לכם הדגמה קטנה. אז אתה יודע, תעצור את הסרטון שאני נכנס. רגע, לעצור. חזרנו, עכשיו אנחנו נראה לכם דוגמית קטנה של 2 על 1. למה? שם עדיין לא נכנס, אז מה אתה... בסדר, הוא בקרוב ייכנס. מה הבאת לי קיק? לא, נתתי לך בטעות קיק, יאללה, תחזור. התבלבלתי בלחצן שלי. כרגע אנחנו מחכים ששתי חבריי ייכנסו, דניאל ושון, ממיינקראפט מיסט. מהערוץ... אסף, גם אתה ממיינקראפט מיסט. אני ביניהם בערוץ מיינקראפט מיסט הנהדר. רגע, מה שם? השחקן שלו. שלי? שם השחקן של דניאל זה דניאל, שלי זה אסף מן, ושון זה 191. רגע, מה שלך? אני לינק במיינקראפט. אסף, איך קוראים לך? בקיצור, כנס, נו. אסף מן. קודם נכנסתי, עכשיו לא רוצה את זה. ב-USA, מה הבעיה? לא רוצה, אני רושם אסף מן, זה לא מבין. אז תלחץ על קלאסיק, זה ייתן לך כמה אופציות. קלאסיק, רק אופציה אחת של יוסר 28. מה? אולי שנתת לו קיק. דני, תמחוק את הקלאסיק ותכתוב אסף. מה אתה חושב שעשיתי? הנה, אני למשל מצאתי. אז תחכה לי. דני, אתה בקונטר טרוריסטים. זה אני בקונטר. היית חייב להביא לי קיק. לא שמתי אז לב אני על מה. בטרוריסטים, כן? והנה הדגמה איך הורגים את שון. זה הלכתי להתכונן. חכה לי. חכו לי. אבל נפלתי מהגג קודם, זה לא כוחות. היי, מאיפה באת? באתי לקלל שם. סליחה. רגע, USA 100%. כן, נו. איך אני שם את הפצצה? קיבילי מה? שתוק, שון. סליחה, שכחתי כבר. זהו. איך עושים נאסר? אוי, זה זבל. איך עושים נאסר? מה הבעיה? ASAF. מה? ASAF. אין כזה. טוב, לא חשוב. אוי, הרג אותי. וואי, זה... טוב, הבנתם את ההדגמה? לא, אני גם רוצה להיכנס. טוב. להתראות בסרטון הבא.